יצאנו כעת מתעלת הניקוז של ירושלים, של בית המקדש השני. אלו הם אבני הכותל המערבי. רואים שיש כאן אפילו יהודים שהצמידו פתקים. אנחנו נמצאים אומנם מתחת לאדמה, אבל זה בעצם הכותל המערבי. ומכאן אנחנו רוצים להתפלל ולברך את כל הצופים בהידברות, שמקבלים על עצמם קבלות של התחזקות, וכל העוזרים והמסייעים לארגון הידברות, שהשם מברך את כולם. לשפע ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם, בריאות איתנה, פרנסה טובה, נחת מהילדים, זיווגים הגונים, זרע קודש קיימה, ושהשם ישמור את חיילי ישראל בכל מקום שהם, שנזכה יחד, לחזות בבניין בית קודשנו ותפארתנו במהרה בימינו, אמן.